שלום, חברים וחברות, מדבר אליכם עורך דין אנואר סאיב. אני מתמודד לוועד מחוז חיפה ברשימת לשכה חדשה בראשותו של עורך דין מימון טילדנו. זו רשימה שקמה לפני מספר חודשים על מנת להוביל לשינוי אמיתי. זו רשימה שמובילה את העשייה והיא מובילה לשינוי שנדרש בלשכת עורכי הדין. הרשימה משלבת את כל המגזרים ואת כל המגדרים. הרשימה תדאג לפריפריה. לשכה חדשה תדאג שהלשכה בחיפה היא לא תהיה בבעלות אנשי חיפה. הלשכה צריכה לפעול לכל המגזרים, לכל המגדרים ולכל מקום ולא רק בחיפה. מקצוע עריכת הדין אינו מקצוע יוקרתי מאוד. צריך לשמור עליו, לשמר אותו או למנף אותו. אנחנו שמנו נגד עינינו מטרות ויעדים רבים על מנת להוביל לשינוי אמיתי בלשכה. לשכה חדשה תוביל את השינוי. אני מבקש מחבריי וחברותיי, עורכי דין ועורכות דין, להגיע ב-16 ביוני ולהשפיע, להצביע לרשימת לשכה חדשה בראשותו של עורך דין מימון טולדנו. תודה.